היום הזה חזרנו, התמונות שתראו מיד הן באמת מרגשות, באמת. לפני 9 חודשים, באוגוסט 2017, נפצע ניב נחמיה באורח אנוש בפיגוע דקירה במרכול שופרסל ביבנה, והיום, היום הוא חזר לשם בפעם הראשונה, ולירן לוי, כתבנו, ליווה אותו. הנה הכתבה. ניב נחמיה מתרגש. בעוד זמן קצר יצא בפעם הראשונה לבקר במרכול שבו עבד. שם כמעט איבד את חייו. אני לא טועה, זה היה יום אחרי 9 באב, יום שגרתי עד לאותו רגע ששינה את החיים. הצטרפנו אליו בדרך אל המרכול, נסיעה שהיה רגיל לעשות בכל יום מהבית לעבודה. לאחר דקות ספורות, הגענו. שעה שלי. החברים לעבודה לא ידעו על הביקור של ניב, ומאוד התרגשו לראות אותו. הדבר היחיד שאני רוצה להגיד לו, שאנחנו כולנו איתו, מלווים אותו יום-יום, ומתפללים כל יום לקדוש ברוך הוא, לרפואה שלמה בשביל ניב. ושנראה אותו שוב חזרה אצלנו. ניב הוביל אותנו למקום שבו המחבל הסתער עליו עם הסכין ושחזר את אותם רגעים. זה המעבר? זה המעבר. זה קרה לפני כ10 חודשים, בזמן שניב היה סגן מנהל במרכול. איפה שאתה עומד אני עמדתי, והמשטח היה פה לידי. הוא מגיע מהכיוון השני, עובר אותי, נתתי לו לעבור. הוא מגיע לצד הזה, חזר אחורה ואז הוא הפתיע אותי. וכשהוא הפתיע אותי לקח לי שתבח שמו מיליונית השנייה, כדי להבין מה קורה לי. התחלתי להיאבק איתו פה באזור הזה, ואני בורח מכאן, בסטנדים שהיו בדרך. סטנד שהיה פה, זוכר שניסיתי להעיף עליו כדי למנוע את הרצה שלו אליי. אני בורח הכיוונים האלה ומפיל עליו עוד סטנד בדרך. בסרטון הזה שלא נחשף עד כה נראה המחבל נמלט מחוץ למרכול וניב הפצוע נופל על הרצפה. אני יושב פה על הרצפה. מה עובר בראש שאתה יושב פה על הרצפה? מה עובר לך בראש שאתה עובר בראש? אני צריך להישאר עם העיניים פתוחות. שאני יודע שאם אני עוצם את העיניים, רוב הסיכויים שאני לא פותח אותם שוב. העיניים נשארו פתוחות. בגלל האישה והילדים. זה מה שהחזיק אותי. אמרתי, ניב, אם אתה עוצם את העיניים, אתה לא קם. ניב, אני רובי, אחד מהחופשים שהגיעו בין הראשונים, וטיפלנו לך בפיגוע. לגמרי במקרה, כשהיינו במקום, פגש ניב את אחד הפרמדיקים שטיפלו בו זמן קצר לאחר הפיגוע. לא חשבתי שהוא יפרוד את זה, היו לו פציעות קשות, גם ככה עד שהגיעו ועד שטיפלו ועד ש... עד שהוא הגיע לתיקון, קודם כל, כל הזמן הוא היה איתנו בהכרה, לפחות אני זוכר שאני הגעתי, ניב דיבר איתנו. בימים אלה מתנהל משפטו של המחבל. גזר דינו יינתן בעוד כחודש בדיוק. האכזריות של הפיגוע צריכה לבוא לידי ביטוי בגזר הדין. אין פה נסיבות מקלות, אין פה הבעת חרטה. לא יכול להיות שמחבל כל כך אכזרי יגיע לבית המשפט ויספר לשופטים שהחברים בכלא אמרו לו שהוא יכול לסיים את זה ב-13-14 שנים. המחבל הרס לנו את הבית מבחינה פיזית ונפשית. עברנו באמת שנה לא קלה. הגענו למצב שאחים שלי הקטנים מדברים על זה שלא, שהם מפחדים שייכנס מחבל הבית בלילה. והם מפחדים באמת בכללי, גם אם זה לצאת לאנשהו, גם זה, וגם זה אין. אין לנו טיולים, אנחנו כבר לא יוצאים כמשפחה. ניב כבר לא יחזור להיות מה שהוא היה, וגם לא יוכל לחזור לעבודתו.
חייו השתנו מהקצה אל הקצה, וכעת הוא מתמודד עם כאבים חזקים, אבל עם תקווה גדולה שבית המשפט יעשה צדק ויגזור על המחבל את העונש הראוי. כן, נאחל הרבה בריאות לניב.